שלום לכם, אני הבנתי שבזמן האחרון רובכם מתקשים לעבוד עם האייגו על אנדרואיד. עכשיו אני אתן לכם את הפתרון עכשיו לכל מי שהיה לו Not Found Global, מקף תחתון, CFG, כל מי שהיה לו את זה או כל מי שהיה לו בעיה. פשוט מאוד, מצאתם הורדה. עכשיו בהורדה בטח היה לכם את הקובץ וגם היה לכם תיקייה. מה שאתם עשיתם, פשוט מה שאני אמרתי לכם, שזה גם טוב, אבל לא, זה לא תמיד עובד. מה שאתם עושים זה פשוט, זה בא לכם עם קובץ ותיקייה. בתיקייה אתם הולכים ל-IGO, Content, Map, פה. אתם פשוט לוקחים מהתיקייה שאני נתתי את המפה של ישראל ופשוט שמים אותה ומוחקים את כל המפות האחרות חוץ מבייסמאפ. עכשיו זה כל מה שצריך לעשות, לא צריך להסתבך, פשוט לוקחים מהתיקייה שנתתי לכם את ישראל ושמים בתיקייה שקיבלתם עם הקובץ. עכשיו אם לא קיבלתם תיקייה עם הקובץ, אתם יכולים להשתמש בתיקייה שנתתי לכם, ואם זה לא עובד, תמצאו הורדה חדשה. אני בטוח שהרבה אנשים נותנים היום רק אם מחפשים בגוגל. אז פשוט עכשיו אתם שמים את הקובץ ואת התיקייה ומתקינים את הקובץ כמו שהראיתי בסרטון הקודם.